חמסה. שמתי לב. יש על מה לפתוח עליך היום? את יודעת שהיה מחקר שהראה שאם יש צילום אפילו של זוג עיניים באיזה מקום ציבורי, אז פחות עושים עבירה. למשל, נגיד איזה מקום שבדרך כלל עושים בו פיפי כזה, את יודעת, וזה. אם שמים שם איזה זוג עיניים ליד, מה, האח הגדול צופה בך כזה? כן, כאילו יש איזה מין אווירה שמישהו רואה אותי כזה, כן. אתה יודע שכשאתה מסתכל למישהו בעיניים, אתה כל פעם מסתכל רק לעין אחת, אי אפשר להסתכל לשתי העיניים. שים לב, אתה מסתכל לי רק לעין אחת. אני לא יודע, אני מסתכל לך על האף. אנחנו לא מסתכל לך על משחק המצמוצים. אוקיי. נגיד שהיום יום הראייה הבינלאומי, לא סתם יש לנו עין, וכמו בכל דבר בחיים שלנו, הקורונה השפיעה גם על האספקט הזה. אז אנחנו רצינו לבדוק מה ההשפעות שלה על הראייה של כולנו. איתנו פרופסור ענת לבנשטיין, מנהלת מערך העיניים במרכז הרפואי תל אביב, איכילוב. שלום לך. היי. בוקר טוב לכם. האם זאת העין היפה שלך פה במוגדל? הלוואי. מה את אומרת על העין הזאת? היא תחיה. מהממת, תחיה לנצח. אוקיי, אז בואי באמת נדבר על הנושא הזה, יום הראייה, מה קורה בו, האם יש איזה מבצע כלשהו, קופות החולים, משהו, כי את יודעת, הרבה ילדים צריכים להגיע לבדיקות סקר ולא עושים את זה, וחבל. נכון מאוד. זה באמת מתקשר לשאלה הקודמת שלך, של מה שקרה בזמן הקורונה. בעצם מה שקרה בקורונה, הקורונה עצמה משפיעה על העיניים באופן מאוד נדיר, אבל הדברים שקרו הם דברים משניים. קודם כל, באמת, כמו שאתה אומר, הרבה אנשים שהיו צריכים לבדיקות סקר, שצריך לעשות אותם בפרקי זמן ספציפיים, למשל בילדים שציינת, צריך לבדוק כל ילד בגיל חצי שנה, 3 ו-6. אז אם הילדים פספסו את זה בזמן הקורונה, לא תמיד ההורים זכרו שצריך אחר כך לקחת אותם לבדיקה. עושים את זה בבית ספר, לא? עושים את זה בטיפות חלב ובבית ספר. חצי שנה ו-3. לא, בגיל 6 עושים בבית ספר. כן, אבל עד אז יש שתי בדיקות. יש עוד שתי בדיקות, שבינתיים אפשר לפספס התפתחות של העין הצלה, שאם לא גילו את זה בזמן, זה יכול להיות בלתי הפיך. וזה רק בילדות. אחר כך אנחנו צריכים להיבדק בגיל 40, לשלול התפתחות של גלאוקומה, שזה לחץ תוך עיני גבוה, שאפשר לזהות בבדיקה מאוד פשוטה. אבל אם לא עושים, אפשר לאבד שדה ראייה, ולהפוך ממש לבעלי ראייה לקויה מאוד, שלא לומר עיוורים, כדי לא להבהיל את הקהל. בעצם הקורונה גרמה לנו לדחות דברים סלש לשכוח אותם, כי לא רצינו לצאת בבית, לא רצינו לעמוד בתור, לא רצינו... לא רצינו להיות בבתי חולים וכולי. אז זה רק למה שאנחנו דיברנו עכשיו, זה רק לבדיקות סקר. עוד יותר מכך, זה השפיע על אנשים שכבר נמצאים בטיפולים. אנחנו עושים טיפולים לאנשים שצריכים, למשל, לקבל זריקה בעין. לא תאמינו, אני לא רוצה להבהיל את אף אחד, אבל פעם בחודש, למשך זמן מאוד ארוך. הרבה מאוד אנשים, זה דקירה, זה לא נורא. זה לא נשמע כיף. זה לא נורא, וזה מציל ראייה. הטיפול בהזרקות תוך עיניות מונע עיוורון במחלות מסוימות שקודם כולם היו מתעוורים מהם, מונע את העיוורון ב-95% מהמקרים. וואו. אבל אז באמת חייבים לבוא להיבדק אחת לחודש, ולפי תוצאות הבדיקה, לדעת אם צריך לקבל זריקה או לא. ומה שקרה בזמן הקורונה זה שאנשים חששו לבוא לבדיקות, לא הגיעו לבדיקות, וחלקם איבדו ראייה באופן בלתי הפיך. אמנם אנחנו ניסינו להתמודד עם זה, ואתם לא תאמינו, אפילו יצאנו לתת זריקות בבתים של האנשים. אבל זה בסקאלה גדולה של אנשים, בכל זאת היו אנשים... זה סקאלה גדולה, אבל זה גם מיעוט. בואי נדבר על מה שקורה מבחינה רחבה. המסכים. כן. תשמעי. זה כבר ממילא היה נפוץ, אבל אנשים התחילו לעבוד מול המחשב. נכון. ימים על גבי ימים. נכון. מול המסך. אז פה גם שוב זה מתחלק להבדל בין ילדים למבוגרים. בילדים צעירים, הסתכלות בלתי פוסקת לקרוב על מסכים, גורמת לעלייה בקוצר ראייה. מה זה בלתי פוסקת? בלתי פוסקת זה כמו שקורה היום, הרבה שעות ביום. שעות ביום ברצוף. ביום. כן. רצוף, או אפילו לא רצוף. הטלוויזיה פתוחה או... הטלוויזיה, ובמיוחד הטלפונים והאייפדים, וכל מה שהם עושים ממש ממש לקרוב. אז באמת הסבתות צדקו, ואם אני יושב קרוב לטלוויזיה, אני צריך משקפיים. זה, יש בזה משהו, אז... מה שהם לא צדקו. כן. כן ולא, כי גם הבנתי שהיום הרבה יותר התפתח מבחינת. נכון מאוד, ומה שלא נכון הוא שהם אמרו לא לקרוא בחושך. אז מתברר שיותר מסוכן זה דווקא לקרוא באור, שאז יש יותר פגיעה בעיניים. אבל לא זאת הנקודה בקורונה. איך אפשר? לאמץ את העיניים ממש, ניסינו, לאחרונה לא עבר. כן, מה שקרה בזמן הקורונה זה שבנוסף לזה שאנשים הסתכלו כל הזמן על מסכים, הם גם לא יצאו החוצה. ובילדים, האור שמש, אני לא מדברת על להישרף בשמש, אבל החשיפה לאור אולטרסגול שקיימת בשמש, היא עוזרת להתפתחות התקינה של העין כך שלא יתפתח קוצר ראייה. וחוסר שהייה בשמש, יחד עם בהייה בלתי פוסקת במסכים, מביאים לגדילה.
גדילה משמעותית בקוצר ראייה בילדים. קוצר ראייה, זאת אומרת, הם לא רואים לרחוק. נכון מאוד. Mm-hmm. עכשיו, זה לא רק זה שהם לא רואים לרחוק, וצריכים משקפיים מינוס ויהיו בסדר, אלא בקוצר ראייה יש גם סיבוכים משמעותיים רפואיים בתוך העין. יש דימומים ברשתית, יש קרעים ברשתית, היפרדויות רשתית, ולכן בעולם מתייחסים לזה כמגפה של התפתחות קוצר ראייה. אתם יודעים, במזרח, בכלל, קוצר ראייה זה מגפה. אתם יודעים, אנשים אסיאתים יש להם הרבה יותר קוצר ראייה. ובמדינות מסוימות, בטיוואן למשל, זה הגיע ל-95% מהאוכלוסייה. היום בטיוואן מחייבים את כל בתי הספר להוציא ילדים ללמוד לפחות שעתיים בחוץ כל יום. וואו. כדי להקטין את הסיכויים של התפתחות קוצר ראייה, וגם מגבילים את השימוש במסכים לקרוב. את חושבת שגורמים רפואיים ממליצים גם מהסיבה הזו לקבינט הקורונה על מודל הכיתה הירוקה למשל, או מדיניות בואו לא נסגור את כולם מיידית? אני בגלל דברים ממש כאלה. כן, בתור נשיאת איגוד רופאי העיניים בילדים, אנחנו גם כתבנו ניירות עמדה וגם פנינו לכל הרשויות, שאנחנו מתנגדים למודל הכיתה הירוקה, הכיתה שלא מאפשרת לסגרים האוטומטיים, ואנחנו מאוד מאוד חושבים שאנשים צריכים לחיות רגיל וגם להיות בחוץ כדי להקטין את הסיכויים להתפתחות של קוצר ראייה. אז חידשת לי לפחות באופן אישי המון. מבחינת הפגה של הסתכלות במסכים, שזה קשה, זה ברמה של כאילו, תסגרו את הטלוויזיה, טוב, תסגרו את הטלוויזיה. לא אתם, לא אתם בבית. אתה מתכוון ללא. טוב. לא. אז תראה, כמה זמן הפוגות צריך? זה אותו דבר, גם הטוב במקרה הזה, לא סוגרים. אז זה כבר משהו אחר, זה כבר אנחנו מדברים יותר במבוגרים. במבוגרים, הבעיה במסכים הבלתי פוסקת לא מגדילה כבר קוצר ראייה, כבר העין גמרה להתפתח, אבל זה כן גורם לאי נוחות, לחוסר מצמוץ, ליובש, לצריבה, וכולי. ולכן אנחנו כן ממליצים, ההמלצה שלנו הייתה כל 45 דקות להפסיק לרבע שעה, לעצום את העיניים, קצת למצמת, קצת לנוח, אבל זה לא כלל, זה לא הוכח בשום צורה. בגדול זה לא לבהות כל הזמן בלי למצמץ. במבוגרים זה מצמוץ. זה יותר עניין של אי-נוחות. תמצמצו קצת. תצאו מהמסכים. תודה רבה על הדברים האלה, פרופ' ענת לוינשטיין. איכילו.